היום אנחנו בעוד סרטון, וזה סרטון על בעל שנות אור, הברולר החדש. והבנתי מהרבה שזה הכוח הכי טוב, סייבר. רגע. טוב. ומה המפה הכי טובה אצלו? אז זה לא עם מי אתם, אבל בואו נזרק את זה בתוכם. אני הולך לצרף פה את מישהו. אני יוצא ביניים. ו... לא. רגע. עצרתי את הסרטון כדי להגיד לכם מי זה היה. אוי רגע, הוא לא במועדון. אתה במועדון בן אדם? טוב, זה מותר. היי, איך? מה? מה? לא נכון, מה לעזאזל? מה זה? היה. אני לא מאמין לעצמי. זה אפשרי. לא אמור להיות ככה. זה כללה. זה כולל. יואו! ראיתי מה זה היה? מה זה היה? יוטיוב. תגידו לי בתגובות מה זה היה. זה קרה לכם? איזה ברולר הוא. אין עליו. הוא אחד הברולרים הכי טובים במשחק. טוב, זה לא הייתה התשובה של חבר שלי. אין גאנז. יש פה שירים. יו, יש לי קופטידה. יש ניצחון. תראו, אני בכוונה הייתי קצת גביב כדי שלא יצא לי נגד בוטים ונצח בכל משחק. תסתכלו, כיפו. זה קל. כאילו לא. בואו נשנה עכשיו מפה כדי לבדוק במה הוא הכי טוב. נוקאוט טוב. יאללה, בואו נבדוק אותו בנוקאוט. יש לי את האמת, אתם זוכרים, אמרתי בסרטון הקודם, תגובות זה הכי כיף אצלי. לא נכון. כאילו, לא אמרתי, לא נכון, כאילו, כולם פסקו טוב. בבקשה, אני אוהב תגובות. סקרן. אתם יודעים? אגיד לכם למה לי תגובות יותר. וואו, מה הגיבו לי? זה די מעניין, הגיבו לי תגובה. תגובים. הבנתי את זה, מסקרן אתכם. זה כמו מסקרן. יוצא לכם כוכב אגדי שאומרים, יואו, מה יוצא לי בכוכב האגדי? רק שתדעו, אני לא אוהב כוכבים, אני מעדיף מגה בוקסים. טוב, מגה בוקס או סטארדרופ, אולי את זה תקיבו לי פעם בתגובות. אני שכחתי מי היה הכי הרבה בתגובות, והכי הרבה לייק. אז אני אבדוק ויגיד לכם. אבל אני עוצר את הסרטון כדי שזה ייכנס לי ליוטיוב ישר ואתם תחשבו שזה היה בצ'יק צ'ק. איך להליכה! יואו, איזה דמות, איזה ברולר! למה הוא לא לג'נד? אוקיי. איפה הוא? יואו! יש! זה רק על בעייתי. טוב. דקה. טוב, הנה, אנחנו ממשיכים לסרטון. והתגובה עם הכי הרבה לייקים היא צ'סטר. אז בואו נשאיר את צ'סטר בברולרים. דקה אני... טוב.
אז בבחירות אתם זוכרים, אז יש להישאר בצ'סטר. טוב, עכשיו זה לא אמור להיות אצלי נוקאוט, זה לא יפה. לא. בוא נבדוק את זה בזוג. כי בסולו אני לא יכול לבדוק עכשיו. יאללה, נו. חבל הוא לא עושה מוכנים, זה מעצבן אותך. בוא נעשה את מסיבת המוכנים. תודה. נו. סוף סוף. ככה יותר טוב. אבל לא ידעתי שזה באמת היה אפשרי. איזה מגניב הסרטון. באמת. לא מאמין. תסתכלו, כולם משהו טוב. זה קרה לכם? אם זה כבר קרה, זה מטורף. זה באמת משהו שלא נשמע אמיתי. לא. שתי מולי. הוא לא רוצה אותי יפאי. לא! יפאי בוא. לא. פיו. לא פיו, מה? הלוואי שיתרבה פה בשיחים, הלוואי. אנחנו רואים את זה תורף בשקרה. יואו, איזה כיף זה. יואו, לא. מה הוא עושה? הוא עושה פאוור-אפ. אוי, לפחות קרב מגיע, מגיע. 3, 2, 1, 0. פיו. אולטי, לא, מה הוא עושה? טוב, הוא לא יתחום בזה. אפילו הוא די טוב בזוג. רגע. לאירועים האלה, אפשר לראות אותם. יאללה, מוכנים אולי. ואם אתם רוצים תכתבו לי עוד משהו בתגובות. אם אני לא אספיק, תגידו לי לעשות חלק 2, אבל יהיה קצר. כי נראה לי שאני לא הולך להספיק את זה. אני לא הולך להספיק לנו ברולר. לא יודע. מי אוהב את המפה הזאת? נוראי. הלכתם את בלקס. יש! לפחות זה לא היה עליי! שבת עליי. זוז! לא, אתה לא, אני יוטיובר. נו באמת, מצטער. טוב. די טוב בגלל שהם היו. בוא נדוק. נראה לי זה בגלל טוב, הבנתי.
רמאי. אתה מבין מה אמרתי? The Gold Arm Gang says hi. נו Be cool. מה זה הדבר הזה? טוב, אז ביי ביי.